היי מרים, מה שלומך? שלום מיכל, תודה שבאת. תודה לך. בדיוק אני רוצה לעשות סיבוב, את רוצה לשבת איתי ברור, ולעשות. ברור, בטח. אז תשבי. יאללה, אני באה. איזה כיף. וואו, מגניב. בוא'נה, את נהגת טובה. שודים. נהגת שודים. את אוהבת לנהוג? בקלנועית כן, אני נהגתי חמישה טסטים עשיתי. כל הכבוד לך. אבל קמתי והמשכתי כדרכי. מה הדבר שאת הכי אוהבת לעשות חוץ מלנהוג על הקולנועית? אני אוהבת הרבה, אני אוהבת לעשות צ'יקונג, אני אוהבת לצייר, אני אוהבת... עכשיו למדתי לסרוג במסרגה אחת, את ראית את התיקים שעשית. וואו, יפה. וכשהייתי מפונה, אז היו פעילויות. מה את עושה עכשיו בימים אלו שחזרת לקיבוץ? קודם כל אני מחפשת את עצמי. עוד לא חזרתי לחיים הרגילים. זה הכל בלגן לי בראש. איך זה מרגיש לעבור משהו מזעזע גם בגיל צעיר ואז גם בגיל מבוגר? כי ילדה, אני רק הייתי זקוקה לטיפול. פתאום הרגשתי כאילו הייתי במקום הזה כבר, ואני לא רוצה ללכת מהבית שלי, כי פעם האחרונה שעזבתי את הבית, איבדתי את הכל. למה זה חשוב לך לספר את הסיפור שלך בזיכרון בסלון? היום שכל כך מבקשים ממני, כי אין מספיק אנשים לספר, אני מרגישה שחייבים לספר, כי חייבים לדעת מה שהעם שלנו עבר. איבדתי את המשפחה שלי, איבדתי את הביטחון שלי, איבדתי את כל מי שאוהב אותי, חוץ מאחותי ואחי כמובן. אבל ההורים שלי אהבו אותי מספיק כדי לתת לי את האפשרות לחיות. ומה את עושה? אני יוצרת תוכן ברשתות החברתיות. מה זה אומר יוצרת תוכן? אני מעלה סרטונים לרשת על כל נושא שבא לי. למשל, בא לך לנהוג איתי עם הקלנועית. מה את אומרת על זה? אז אני יכולה לעשות ולוג שאני ואת נוהגות על קולנועית. כן, ואנשים מסתכלים על זה, זה מעניין אותם. כן, זה מעניין, גם במיוחד שיושבת לידי אישה סופר מעניינת ושמעתי עלייך המון סיפורים. דברים טובים, כמובן. כן, אני, את רוצה שאני אספר לך? ברור שאני רוצה, בשביל זה באתי. אני, מה שנקרא, ילדה נטושה. אני כל החיים הרגשתי שקופה. לא נטושה, כי ההורים שלי הצילו אותי. אבל הרגשתי שלא אהבו אותי. היו לי חברות, אבל אני הייתי תמיד שונה מכולם. כי לא היו לי הורים והייתי בבית ילדים. אני החלטתי שאני לא אתן לילדים שלי לקרות מה שקרה לי. והן כל כך מטפלות בי, זה כנראה שעשיתי בכל זאת משהו טוב. ואני הרגשתי שאני לא עושה טוב. כי אני לא ידעתי מה זה משפחה לפני שהתחתנתי. היום את מעריכה את עצמך יותר? לגמרי. יש לי בת אחד עם שלוש בנות שהן נהדרות, ובת אחד עם שתי בנות, ובן נכד יחיד שהוא עד אתמול היה בעזה, הוא בא הביתה לכמה ימים חופש. וואו, מה, הוא לוחם? הוא לוחם. את יודעת שגם אני לוחמת? את גם לוחמת? כן, עכשיו עשיתי מילואים מהשביעי באוקטובר עד סוף פברואר. איפה היית? הייתי פה. היית פה בזיקים? הייתי בזיקים, בעוטף עזה ובאשקלון. כן. אני אראה לך סרטון מהשביעי באוקטובר. זה סרטון שבעצם רשמתי. איפה היית? הייתי באשקלון, הוקפצתי. כן. ורשמתי איך אני בעצם מרגישה שוב לחזור להיות לוחמת בצבא. להיות שוב מוקפצת למילואים במלחמה, לאכול שוב מנות קרב, לעשות שוב שמירה, לזכור שוב למה את עושה את זה כל פעם מחדש, אין לי ארץ אחרת. לגמרי. אני חושבת שהגעתי לזיקים, הבנתי שאני כבר לא פליטה ואני לא אהיה פליטה יותר. מרים, תודה רבה. היה לי באמת העונג להכיר אותך ולדבר איתך. תודה רבה. היה מאוד, זו הייתה חוויה מיוחדת לדבר עם אנשים צעירים. שלהגיע לנוער זה הכי חשוב.
שידעו איזה, שיש לנו מדינה וכדאי לשמור עליה. לגמרי, מסכימה איתך. את רוצה אני אלווה אותך בקולנועית? כן, בהחלט. כן? אנחנו ניסע. היה לי באמת מאוד כיף. את אישה מדהימה. תודה רבה.